אין לך ספק, אגב, איזה שאתה לא מרוצה מהחיים שלך. מצד שני, אפשר להגיד הפוך. אתה בטוח שאתה רוצה למות? לא, ספק. יש לך ספק? לא, אתה צריך להישאר לחיות. יש לך ספק אם אתה רוצה לעזוב? לא, אז שייר. אז קודם כל, המשפט לכשעצמו לא אומר הרבה. למרות שהוא נשמע מאוד חכם, אבל הוא לא אומר הרבה. למה הוא לא אומר הרבה? כי אפשר כל דבר להסתכל על שני הצדדים. נגיד שיש לך ספק אם להתקבל לאיזה עבודה, אז אומרים לך, אם יש ספק, אם יש לך ספק, אין ספק, זה לא מתאים לך. אפשר להגיד גם הפוך, כשיש לך ספק אם להתקבל לעבודה, זה גם יש לך ספק אם ללחות את הצעת העבודה. יש לך ספק אם ללכת לעבוד שם, זה גם יש לך ספק אם להגיד להם לא, שאתה לא רוצה לעבוד שם. אז אומרים לך, יש לך ספק, אם אתה, יש, במקום להגיד יש לך ספק להיות שם, אפשר להגיד יש לך ספק להישאר פה ולא שם, יש לך ספק אם אתה רוצה להישאר פה או לא, אין ספק, זה לא מתאים לך להישאר פה, לך, לך לשם. אפשר להסתכל על זה מהכיוון הזה. אבל בוא נניח לצורך העניין, נתחכם, ונגיד שהמשפט שאומר אם יש ספק אין ספק, הוא מתכוון לומר אם יש ספק אם אתה רוצה לשנות את מצבך, אין ספק עליך להישאר במצב הקיים. אז נצא מהלופ הזה של כל דבר שאפשר להסתכל עליו משני צדדים. נגיד שעבור הבן אדם להגיד, תקשיב, אם יש ספק פירושו ביחס ללשנות את המציאות. זאת אומרת, אם יש לך ספק אם לשנות את המציאות או לא, אין ספק, תשאר במצב הנוכחי. עכשיו, השאלה אם המשפט הזה נכון או לא נכון. אז מה את אומרת? נגיד לגבי זוגיות, נגיד שיש מישהי שמכירה מישהו ויש לו ספקות לגביו. זאת אומרת, אני לא יודעת אם אני אוהבת אותו. נגיד, אז יש משפט שיש כאלה שגיד, תקשיבי, אם יש ספק, אין ספק. אם יש לך ספקות אם הוא מתאים לך או לא, אז הוא לא... אין ספק, אז הוא לא מתאים לך. השאלה אם זה נכון או לא. אז איך יודעים המשפט הזה נכון או לא? כאילו... עכשיו אמרת שאם יש ספק, אז תשאר במצב. לא, אבל האם השכל הזה הוא נכון? האם הטענה הזאת שאומרת אם יש ספק אין ספק, האם היא נכונה או לא? האם המשפט הזה שאומר אם יש ספק אין ספק, האם הוא נכון או לא? האם זה משפט שאתה יכול להגיד נכון? הנה, יש לנו חוק שאומר אם יש ספק אין ספק. לא, אני לא בסדר. לא, אני חושבת. למה לא? התשובה גם כן לא. לא, לגופו, פשוט. כן, אבל איך מחליטים, איך אפשר לדעת אם יש ספק? תשאל בשאלה הפוכה ורואה מה התשובה. אם יש ספק, לתת לזה צ'אנס או להגיד אם יש ספק, כן ספק. אם יש ספק, לא לתת לזה צ'אנס במקרים רבים, במקרים רבים. ולפי מה לדעת, איך לדעת? אני אומרת, תשאל בשאלה הפוכה. אם גם בשאלה הפוכה יש לך עדיין את הספק, אז עדיין אין לך תשובה כאילו. אבל אם אתה שואל בשאלה הפוכה וכאילו התשובה נכון. יש פעמים שאתה יודע שאין מה לתת צ'אנס. שהספק כאילו הוא לא סתם מתעורר. יפה. שאלה אם מה שאת אומרת זה נכון או לא. את אומרת, לפעמים אתה רואה שהספק הוא לא סתם מתעורר, ואתה אומר, זה סימן שזה לא זה. נכון? כן. השאלה האם זה נכון, האם באמת שיש לך ספקות לגבי משהו, האם זה נכון שהוא לא מתאים לך? זאת השאלה. לא בהכרח. לא בהכרח, אבל זה עדיין, זה פשוט אמר לך במקום שצריך להתחיל לשאול את השאלות. נכון, אבל הרבה פעמים שיש לו ספק, הוא אומר, אוקיי, יש לי ספק, אז כנראה שזה לא מתאים, כי אם זה היה מתאים, לא היה לי ספק. לא מכירה את אלה שאומרים, כשזה יהיה האחד, אז לא יהיה לך ספקות. או אם יש ספקות זה לא זה, או אני מחכה לפגוש את האחד שלא יהיה לי ספקות, או כל מיני כאלה. אז השאלה היא, האם המשפט הזה נכון או לא? עכשיו, את אומרת שזה לא נכון, אז מה זה אומר? שהיא אמורה לפגוש מישהו שיש לה ספקות לגביו ולהתחתן איתו כי יש לה ספקות לגביו? מה ההפך? זה אולי גם זה לא נכון. השאלה מה זה ספק, כאילו? מה זה באמת ספק? מה זה ספק באמת? לא כל דבר שאתה נתקל בחיים ובטוח בו ב-100%, יש הרבה דברים שיש לך, יש לך בהם ספקות, ואז אתה מגלה שזה... נכון, ולכן, מה שיש לך נכון, ולכן, בזוגיות לדוגמה, צריך למצוא משהו שאין ספקות לגביו. לא חושבת. אה? לא חושבת. למה לא? היא לא יכול, תמיד יהיו ספקות. אבל אמרתי, יש הרבה דברים שיש בהם ספקות, לא אמרתי, כל הדברים יש להם ספקות. אז תסתכל.
תסתכלו, זה מאוד פשוט. התשובה יותר פשוטה מה שנדמית, אוקיי? קודם כל ככה, אם יש לך ספק, אתה יכול לדעת בוודאות רק דבר אחד, שיש לך ספק. מה לעשות עם הספק זה כבר שאלה אחרת. אם יש ספק, תדע שיש ספק. האם זה אומר שזה טוב, האם זה אומר זה רע, זה אומר זה מתאים, לא מתאים, זה שאלה אחרת. עכשיו, השאלה היא איך אפשר לדעת אם יש ספק, אם זה מתאים או לא מתאים. והתשובה פשוטה, מאוד פשוטה, יותר פשוטה מה שנדמית. תלוי באיזה מערכת חוקים אתה משחק. מה זאת אומרת? אם אתה לדוגמה מחפש את האושר המוחלט, דהיינו אושר שיהיה מוחלט, נצחי, שאינו משתנה לעולם, אז במקרה כזה, אם יש לך ספק אם אתה מאושר או לא, עזוב, עוד לא הגעת לסוף. בוא נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מחפש את האמת המוחלטת, יש לך ספקות, הגעת לאמת המוחלטת? תקשיב, יש לך ספק? אין ספק, לא הגעת. אני אפילו עצמי הסברתי את זה הרבה פעמים, שאם אתה מחפש את האמת ואתה שואל את עצמך, רגע, כבר הגעתי לאמת? עצם זה שאתה יכול לשאול את עצמך אם הגעת לאמת, זה סימן שלא הגעת. יש בספר להיות אלוהים הרבה על הנושא הזה, לגבי הנושא של הספק, שאם יש ספק, אין ספק. אם אתה עדיין בספק, אין ספק שעוד לא מצאת את עצמך. אם לדוגמה נגיד, בן אדם נגיד מחפש שיהיה לו כסף, שלהרגיש תחושת ביטחון, אז המשפט אומר, אם יש ספק, אם יש לך ספק, אם מחר יהיה לך כסף או לא, אין ספק שעדיין עוד לא הצלחת להשיג את תחושת הביטחון. נניח. עכשיו, אלא מה, שכל הדברים האלה נכונים לגבי חיפוש של דברים מוחלטים. אם אתה מחפש דבר מוחלט, טוטלי, של 100%, אז המשפט אומר, תקשיב, עצם זה שקיים ספק, אין ספק, זה לא מתאים לך. אם אתה היית מגיע ל-100%, לא היה ספק. בעצם זה ואז הבן אדם מתחיל להגיד לעצמו, רגע, אז יש לי ספק או אין לי ספק? זה נקרא שיש לך ספק. בעצם זה שאפילו הבן אדם שואל את עצמו, רגע, אבל יש לי ספק או אין לי ספק? רגע, הגעתי ל-100%? תקשיב, אתה עוד לא מצאת. אפילו אם אתה יכול לשאול את עצמך אם יש לך ספק או לא, זה אומר שיש לך ספק. אם לא לך שום ספק, אז הבן אדם אומר, לא, אין לי ספק, אין לי ספק. אם אתה עדיין צריך להגיד, אם אתה עדיין מבין את המשפט, אין לי ספק, סימן שיכול להיות שיש לך ספק, כי אם לא יכולת לחשוב שיש לך ספק, לא המשמעות לאין לי ספק, ולכן זה אומר שעוד לא הגעת. בעצם יש אתה בכלל מבין את המילה ספק בהקשר הזה, אז עוד לא, אז אתה עדיין חווה ספק ועוד לא הגעת לסוף. אלא מה? שכל זה נכון לגבי דברים מוחלטים, כגון האושר המוחלט, האמת המוחלטת, הטוב המוחלט, החיים המוחלטים, משהו מוחלט, אוקיי? לעומת זאת, פה בחיים על כדור הארץ, אין שום דבר מוחלט. ולא משנה, וספק יכול, וחוסר ספק יכול לנבוע רק מטיפשות. אם בן אדם אומר, הרגשתי שזה מתאים לי, הוא אומר את זה מתוך טיפשות בעיקר. ולא רק מתוך טיפשות, אלא גם מתוך שקר. כי מצד האמת, אם ייכנסו לתוך הלב שלו, יראו שתמיד יש ספק. אין דבר כזה שאין ספק. בחיים פה שום דבר הוא לא מושלם, ומאחר ששום דבר הוא לא מושלם, לכן מחויב שתמיד יהיה לך ספק. ולא רק ששום דבר לא מושלם ותמיד יהיה לך ספק, אלא שכל דבר יש בו חסרונות ויתרונות מצד האמת באופן שווה. ומאחר שלכל דבר יש יתרונות וחסרונות באופן שווה, זאת אומרת שכל דבר יש לו 50% יתרונות, 50% חסרונות, עבורך תמיד, לכן מצד האמת, כל דבר אתה תמיד אמור להיות בספק לגביו. ככל שהשכל יותר עובד, ככה אתה אמור להיות יותר בספק. ולכן, קודם כל בעיקרון, עכשיו אם בן אדם נגיד מחפש זוגיות שבה לא יהיה לו שום ספק אם זה מתאים לו או לא, אז הוא צריך לדעת שאין דבר כזה במציאות. וגם אם מישהו יגיד יש דבר כזה, אז הוא יכול להגיד יש דבר כזה, אבל אין דבר כזה, כי טכנית, כל דבר, אם אתה תחשוב טיפה, אתה תראה שיש לך איזה ספק. אין דבר שאין לו שום ספק, אין דבר כזה. אנשים בעצם משקרים את עצמם. נכון, מעדיפים לא להסתכל. מקבלים, מסתכלים, רואים... מסתכלים על חצי הכוס המלאה, אומרים אין ספק, מה אין ספק? אתה לא רואה חצי כוס ריקה? לא, אין ספק, מה אין ספק? הנה, אם יש פה חצי ריק. לא, אין ספק. בסדר, אשליה של אין ספק יש. עכשיו, האדם מטבעו מחפש את ה... לא מטבעו. האדם מטבעו מחפש גם את ה... אין ספק. למה? כי בלב של הבן אדם הוא רוצה לחוות, נגיד לדוגמה, נגיד בזוגיות. למה אנשים מחפשים את הבלי ספק? כי זה את האחד או האחת שירגיש להם שזה זה בלי שום ספק. כי הם בעצם רוצים להרגיש את התחושה שהם אוהבים את המציאות בלי ספק. ומאחר שאין להם כוח ללכת לאהוב את המציאות בלי ספק, מאחר שאין להם כוח לאהוב את המציאות בלי תנאים, אז הם אומרים לפחות ימצא מישהו שנאהב אותו בלי תנאים. שאז כאילו ירגיש לנו אין ספק, אני אוהב אותו בלי שכל, בלי שיפוטיות. אבל מצד שני, זה לא אפשרי.
כי אם אתה תאהב מישהו בלי תנאים, אתה כבר אוהב את כולם בלי תנאים. אין דרכי קיצור בעניין הזה. אתה רוצה בלי ספק, אתה רוצה לאהוב, אתה רוצה להרגיש את התחושה של אני אוהב בלי תנאים, אני בטוח שזה זה. אתה יכול רק כלפי המציאות להרגיש את זה, כלפי בן אדם אין אפשרות. אם אתה תפעיל את המוח, אתה תמיד אתה תהיה בתחושה של ספק. ככה זה עובד. עכשיו בפרט, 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 שהספק נובע מזה שאתה רואה את ההפך. עכשיו, אם בן אדם נגיד בגיל 16 יש לו אהבה ראשונה, נניח, אז הוא עוד לא רואה את ההפך. הוא עוד לא רואה שאפשר להיפרד אחר כך, אפשר לריב אחר כך. אני אתעזב ועוד לא רואה את זה, אז הוא כאילו באשליה של אין ספק. אבל מצד האמת, כשבן אדם מתבגר, הוא רואה שלדברים יש הפך, הוא רואה שהיה דברים שהוא מאוד אהב אותם ואחר כך הוא שנא אותם ולהפך, לכן נכנס ספק. זאת אומרת שהספק נובע מהשכל. אבל ככל שיש יותר שכל ויותר ניסיון, ככה יש לך מטבע הדברים יותר, ככה הספקות, לא יש לך יותר ספקות, ככה הספקות יותר מתבטאים אצלך, באים לזה ביטוי, כי הספקות תמיד ישנם, רק ככל שיש יותר שכל, ככה הספקות יותר באים לידי ביטוי, וככה אתה יותר, מהיבט מסוים, רוצה את הבלי ספק. בגלל שכל החיים שלך מלאים בספקות, אני מחפש למצוא משהו בלי ספק. אבל למצוא אותה משהו בלי ספק, אתה יכול למצוא אותה מתוכך. זה לא קשור לזוגיות לצורך העניין. אתה רוצה להרגיש שאתה אוהב מישהו בלי ספק, זה קשור למציאות. אתה צריך להטיל ספק בדברים שוודאים לך, בכל האמונות שלך להטיל ספק, ואז, שלא תהיה בטוח בשום דבר, אתה תראה שאתה אוהב את המציאות איך שהיא, אין לך שום תלונה עליה. שום תלונה מקובלת עליך פיקס 100%. אבל, ביום יום של, של הבני אדם, אין דבר כזה, אין ספק. יש מציאות ויש ספק. וכל דבר יש לו טוב ורע, ותמיד יהיה ספק, וזה מה יש. לכן, המשפט שאומר, אם יש ספק, אין ספק, הוא נכון כאשר אתה מחפש דבר מוחלט. אם אתה מחפש את האמת המוחלטת, את העושר המוחלט, את הטוב המוחלט, את הביטחון המוחלט, יש לך ספק, אתה בטוח אם זה טוב או לא, אתה, אז עוד לא, עוד לא הגעת. אבל בעולם שלנו, של המערכות יחסים היחסיות, שזה כל הצורות שבעולם, מחויב שיהיה לך ספק. וזהו, ומי שלא בטוח, ואוקיי, ועכשיו, ואם יש ספק, אין ספק, אפשר להגיד את זה גם לגבי המשפט עצמו. אם יש לך ספק, אם המשפט עצמו נכון או לא, אין ספק, הוא לא בטוח נכון. ואני הסברתי מתי הוא נכון, מתי הוא לא. מה את חושבת? מה את חושבת? מה את אומרת? אחד הדברים שאני חושבת שהם מאוד חסר לי הקונספט, כאילו התפרסת. אבל אין קונספט, זה מאוד פשוט. אם את מחפשת משהו מוחלט, אז אין ספק, אז יש לך ספק. נכון, ולכן בסופו של דבר, ולכן בסופו של דבר, את אמיתי עם ספק בכל מקרה. יש מקרים שספק, יש לו תפקיד בעולם, יש לו תפקיד. לא, תמיד יש ספק, אבל תמיד יש ספק, ותמיד יש ספק, ותמיד היה ספק. בעולם פה תמיד יש ספק. כן, אבל... דברי, דברי. יש ספק שמתעורר לך מתוך מקום של גם... מניסיון, מאינטואיציה, ספק מתעורר מזה שהשכל עובד. אם השכל עובד, תמיד יהיה ספק. אין אפשרות ששכל יעבוד ולא יהיה ספק. אם יש שכל, יהיה ספק. לא, כן, אם יש שכל שעובד. מה את אומרת? להביא את זה לגמרי. אם יש ספק, אין ספק. יש מקרים שזה נכון, יש מקרים שזה... אז אני אומר שזה לא נכון אף פעם. כן, אני אמרתי שאתה מתחיל. אז בואי נבדוק. את מתכוונת לומר שיש מקרים שאת אומרת, אם יש ספק, אני לא רוצה את זה. שזה מתעורר? בדיוק, נכון. אוקיי, אבל את לא רוצה את זה, את לא רוצה את זה, כי את רוצה משהו אחר בכלל. יש בן אדם שאומר, אני רוצה את העושר המוחלט, ואין לי כוח ללכת לחפש אותו, בוא נמצא מישהו שייתן לי אותו. אז אם זו הסיבה שבגללה אתה, נגיד, אתה רוצה זוגיות בשביל להשיג את העושר המוחלט דרכו, אז זה לא מתאים. בלתי נמנע. זה בסדר, זה הדרייבר הראשון של כל אחד. בסדר, לא משנה. אז אם יש ספק, אין ספק, כי את גם לא רוצה אותו מלכתחילה, בכלל רוצה משהו אחר. אז אם יש ספק, אם זה המוחלט ההוא, אז לא, זה לא המוחלט ההוא. אבל מצד שני, לפעמים אתה רוצה זוגיות בדיוק כמו שאתה רוצה לאכול או זה. יש, אתה יודע בוודאות שעוד 3 שעות אתה תהיה רעב עוד פעם, אז למה אתה אוכל? כן, כי אתה עכשיו רעב, אתה רוצה לאכול, כאילו, מה הקשר? אתה רעב. אתה אומר, רגע, זה יפתור לי את בעיית הרעב?
הוא לא יפתור את בת הרב, אני יודע שעוד כמה שעות, אני אראה עוד פעם, אפילו אין לי ספק שהוא לא יפתור לי, אני בטוח שהוא לא יפתור איתה, אני בטוח שיש לו חיסרון, אבל לשלוש שעות זה טוב, אוקיי, שלוש שעות זה טוב, ככה עובד החיים, אתה נושם. אתה, הנשימה הזאת תספיק לך, בעוד שנייה צריך לנשום עוד פעם, אז למה נשמת? לא, סתם נשמת. לא, לשנייה זה טוב, עוד שנייה, אחד חדש. אתה יכול להגיד לי שואלים אם אתה מרוצה או לא מרוצה? אין מרוצה. אין מרוצה במאה אחוז. לא במאה אחוז, לא במאה. מרוצה פירושו שכרגע... מרוצה, עם זה אני יכול לחיות ולהיות מרוצה. מרוצה, לא, אתה לא יודע מה אתה יכול. בתיאוריה אתה יכול הכל, אתה גם יכול להיות עבד ולהיות מרוצה. זה לא קשור בעיקרון. מה זה מרוצה? מרוצה זה שברגע מסוים אתה רואה יותר יתרונות מחסרונות. בדיוק. שברגע מסוים אתה רואה יותר יתרונות מחסרונות. מה יהיה בעוד רגע? מה אתה יודע מה יהיה בעוד רגע? בעוד רגע אתה פתאום יכול להתהפך בראש. עכשיו, אם אתה מחפש את האין ספק, אתה לא מתאים למשחק, בעיקרון. שזה לגיטימי. איפה פה הבלוף של האנשים? הבלוף של האנשים, שהם מצד אחד אומרים, מי ספק, אין ספק, ומצד שני, הם לא באמת הולכים לחפש את הדבר של האין ספק. אם בן אדם היה אומר, אני רוצה משהו בלי ספק, הוא היה מוצא אותו. הוא היה באמת מחפש אותו ומוצא אותו. ואיך אנחנו יודעים שהוא לא מחפש אותו? כי הוא עוד לא מצא אותו. אם תחפש אותו, אתה מוצא אותו. אם אתה באמת רוצה את הבלי ספק, אתה מקבל אותו באותו שנייה, לא צריך לחכות הרבה. אם אתה בלי ספק רוצה את המוחלט, באותו רגע קיבלת אותו. אלא מה? גם יש לך ספקות אם אתה רוצה את הבלי ספק הזה או לא. יש לך ספקות אם אתה רוצה את העושר המוחלט. אם בן אדם היה בלי שום ספק, אומר, אני רוצה את העושר המוחלט, נקודה. לא רוצה דבר שיש בו חסרונות, רוצה שלמות. זה מה שאני רוצה, בלי שום ספק. שום ספק, אין ספק. בקשה לא לוותר על הספק. אבל יש... אז קודם כל, אם הוא רוצה, אין, הוא משיג את זה באותו שנייה, אז אפילו לא צריך לנסוע לאיפשהו. באותו שנייה אתה משיג את זה, אלא מה? שיש לך ספק. עכשיו, בגלל שיש לך ספק, אז אין לך כוח להשיג את זה. אז אתה אומר, אני רוצה להשיג את הראש של המוחלט דרך צורות. לא צורות, לא יכולות לספק לך את המוחלט. אין אפשרות. עכשיו, מה האמת? שצורה... גם יכולה לספק לך עושר מוחלט. למה צורה יכולה לספק לך עושר מוחלט? כי הצורה מחוברת למציאות, ואם המציאות יכולה להיות מושלמת, גם הצורה יכולה להיות מושלמת. אלא מה? שהצורה יכולה לספק לך עושר מוחלט, רק כשכל הצורות מספקות לך עושר מוחלט. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על מהות של צורה, אז במילא הצורה מספקת לך עושר מוחלט, וכל הצורות מספקות לך עושר מוחלט. אבל אם אתה רוצה שהצורה הזאת תאהב אותה, ואת הצורה הזאת לא תאהב, זה כבר אומר שאתה במוד ששופט, שרואה טוב ורע. אז אם אתה רואה טוב ורע, אז מה לעשות שבכל דבר יש טוב ורע? ואז אתה לא יכול לאהוב דבר בלי ספק. עכשיו, מצד אחד הדבר הזה הוא בשורה רעה. למה הוא בשורה רעה? כי זה בעצם אומר, תקשיב, תמיד יהיה לך ספקות, אף פעם לא תמצא את האהבה המושלמת, אף פעם לא תהיה בטוח שאתה רוצה לחיות, אף פעם לא תהיה בטוח שאתה רוצה את העבודה שלך, אף פעם לא תהיה בטוח בשום דבר, זה בשורה רעה. מצד שני, זה גם בשורה טובה. למה זה בשורה טובה? כי אז אתה מבין שאתה לא צריך להילחם בספק. שהרבה פעמים אתה אומר, כן, בסדר, אז אני ספק. חייב שיהיה ספק. מצד אחד, זה בשורה רעה. אומר לך, תקשיב, אתה אף פעם אתה לא תהיה מאושר ב-100%. אם כן, אתה רוצה לצאת מהמשחק, ואז אין שום חיסרון. כי המשחק פה מבוסס על חוסר עושר. אם אתה תהיה מאושר, לא יהיה משחק, אתה לא תנוע. המשחק נוצר בזכות שיש ספק, ואז אתה נעל בין דבר לדבר. עכשיו, אפילו דוגמה נגיד אהבה. נגיד אם בן אדם היה בטוח שהוא אוהב משהו, אז הוא כבר לא היה אוהב אותו יותר, כי כבר אין לזה שום משמעות, כאילו. בעצם יש לך ספק אם אתה אוהב או לא, לכן אתה כל פעם יכול לאהוב מחדש. תגיד, כן, אני אוהב, כן, אני אוהב, כן, אני אוהב. אם נגיד בן אדם היה מוצא משהו שאוהב אותו ב-100%, בסדר, אז מה זה אומר? כאילו, אז אתה לא יכול להתלהב מזה שאתה אוהב את זה, כי אתה כבר אוהב את זה. אם אתה רק אוהב משהו, אז אין לזה כבר שום משמעות יותר. ועכשיו יבוא מישהו ויגיד, לא נכון, אני אוהבת את הילד שלי ואני רק אוהבת אותו ואני כל פעם נהנית מזה מחדש. בסדר, אז היא אומרת, אז מה אם היא אומרת? אם אתה תיכנס בתוך המוח שלה, אתה תבין שעצם זה שהיא אומרת שהיא אוהבת, זה בגלל שהיא יכולה לחשוב שהיא לא אוהבת. אם היא לא הייתה יכולה לדמיין שהיא לא אוהבת, לא הייתה שום משמעות, לא הייתה שום משמעות לאוהב. אין דבר שאתה לא יכול לא לאהוב אותו, אתה גם לא יכול לאהוב אותו. לדוגמה, נגיד, האוויר פה, או הכלום. אתה יכול לא לאהוב אותו? לא. אתה יכול... כלום, למה שאני לא אוהב אותו? אוקיי, אתה יכול לדמיין שאתה אוהב אותו?
גם כן לא. כי אם אתה לא יכול לא לאהוב אותו, אתה גם לא יכול לאהוב אותו. ברגע שיש משהו, אז אתה יכול לא לאהוב אותו, אז אתה יכול כן לאהוב אותו. אבל אם אין אפשרות לא לאהוב, גם אין אפשרות לאהוב בעיקרון. אוקיי? עכשיו, אז מה אמרנו בעצם? אז אמרנו כזה דבר, עצם זה שאתה אפילו אוהב, זה בזכות זה שיש לך אפשרות לא לאהוב. אבל אם אתה רוצה את האהבה המוחלטת, זה קשור למציאות, לא קשור לצורה ספציפית. אם אתה בתוך צורות, תמיד יהיה את הספק. אמרנו שזה גם בשורה רעה וגם בשורה טובה. זה בשורה רעה כי זה אומר לך תמיד יהיה לך ספקות, ובשורה טובה כי זה אומר, תקשיב, אל תדאג, תמיד יהיה לך ספקות. יש הרבה אנשים שנמצאים באיזה קשר, ואז יש להם ספק. ואז הם מתחילים ללחץ, רגע, יש לי ספקות, אני לא יודע אם זה מתאים לי. אז מה? אז מה עם הספקות? חייב שיש ספקות, טוב שיש ספקות. זה לא ברע שיש ספקות. אז בזכות הספקות, עולם קיים, יש ספקות, זה חלק מהחיים, חלק מהחיים שיש ספק. ועד הרבה, אם יש לך שכל, פה יש שם חיים ושם המוות. אם יש לך שכל, אתה יכול להשתמש בספק כמינוף ללאהוב יותר, לצורך העניין. עוד פעם, זה לא מחויב. אם יש לך ספק שזה יתאים, שתרצה את זה. אבל זה מחויב שאם יש לך ספק שאתה יכול לרצות את זה. אם יש לך ספק זה לא מחויב שתרצה את זה, אבל אם יש לך ספק זה מחויב שאתה יכול לרצות את זה. למה? כי כל דבר אתה יכול לרצות אותו באותו מידה. עכשיו, מצד האמת, כשיש לך ספק, אתה יכול להשתמש בזה כמינוף לאהוב יותר. כי בזכות הספק אתה יכול, בזכות הרע יש טוב. ובזכות הספק אתה יכול להגיד לא, אני כן אוהב. אז כל פעם שיש לך ספק, נגיד וואלה, יש לי הזדמנות עכשיו לאהוב, נגיד. אותו דבר לגבי המציאות. בן אדם אומר, אני רוצה לאהוב את המציאות בלי שיהיה לי שום ספק אם היא טובה או רעה. עכשיו, ואת זה הוא אומר כשהוא נמצא בתפיסה יחסית. כי אם אתה רוצה לאהוב את המציאות בלי שום ספק, ואתה רוצה להגיע לאהוב את המציאות באופן מוחלט, זה בסדר, תתחיל לחשוב בצורה מוחלטת. מה זה אומר לחשוב בצורה מוחלטת? אם אתה לא בטוח משהו מאחור שהוא נכון, אתה לא חושב אותו. אם מי שיעשה את זה, הוא לא יחשוב כלום, ואז אין לו שום תלונות על המציאות. אלא מה? שאתה מוכן לשפוט את המציאות בדברים שאתה לא בטוח שהם טובים או שהם נכונים, ואתה מבקש לאהוב את המציאות בלי ספק. זאת אומרת, הבן אדם שופט את המציאות בצורה יחסית, זאת אומרת, הוא חושב על המציאות שהיא טובה או רעה, גם כשהוא לא בטוח ב-100% שזה טוב או רע, אבל הוא מצפה שהמציאות תהיה רק טוב או רק רע. וזה אין אפשרות. אלא מה? שאתה יכול לקחת את הספקות שיש לך לגבי המציאות ולמנף אותם, לאהוב. אתה יכול להגיד, לא, הנה יש לי ספק, בזכות זה אני עכשיו יכול לאהוב. כי אם היה לך ספק, אז לא היה לך טוב ורב, אז לא היית יכול לאהוב. הבנו? מה אתה אומר? חלק גם ממה שמזיז את המהלך פה, שלא תחשוב שיש, חייב להיות ספק. נכון, נכון. תחשוב ש? שיכול להיות אופציה אולי שאין ספק. נכון, מה הוא מוסיף לנו? הוא בחור חכם, לא מסליח, אני אומר לנו תראו שזה גם עובד הפוך, אם אתה תהיה בטוח שתמיד יש ספק, זה גם כן תהיה בעיה. למה? כי אז אתה גם לא תעשה כלום, ואתה תגיד, אוקיי, רע לי, אז תגיד, אז מה? רע לך הזמן, גם שם יהיה לך רע. יש ספק, אז מה אם יש ספק? יש ספק, לא קרה כלום. לא, יש לך שלאה במוח שומנת לך, אתה יודע, יום אחד לא יהיה ספק.